שיש דבר שקשור מוקם, יש פה 350 אלף שאין להם איזה חשוב לדבר, כי בכל, אבל הם לא יכולים לפתור משהו מאוד רציני. בדיוק, ודבר שני, אין לכאן הכנסה של ציוד רפואי. גם. זאת אומרת, תמיד כשיהיה כאן, נגיד, תחבושות, זוכרים את הדילמה שהייתנו אם כן לחלק את התרופה לסכרת או לא לחלק את התרופה לסכרת? אז תמיד המקומות האלה זה מקומות שלא מקבלים אספקה רפואית, הם צריכים כל הזמן לאלתר, למצוא כל מיני דרכים שלהם, כי אלה הם הקצבה לתרופות מזה. אז כשנעבור, תראו מול את הבית חולים, זה. בנוסף גם, הרי 100% מהאוכלוסייה בגטו הייתה חולה בצורה כזו או אחרת. כזו או אחרת. הבית חולים קטן, כאילו צריך להכניס רק את האנשים, להכניס לבית חולים לטיפול רק את האנשים שהם באמת במצב קריטי. יש שם סצנה שהוא מנגן בתוך הבית קפה, ויש שם אנשים לבושים מאוד מאוד יפה וזה וזה. זה לא פולנים. זה יהודים. אנשים בתוך הגטו. אנשים בתוך הגטו מתלבשים ואוכלים כאילו שאין מחר, בזמן שאנשים אחרים מתגוללים ברחובות. כי אפשרו להם לחיות חיים רגילים. בדיוק. מה שהם עושים הגרמנים, הם מאפשרים, כפי שאמרתי מקודם, לשכבה מאוד קטנה להכניס בעצם, להישאר. ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שמעת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סלום, ענן ורבה. אמורי פרי אגף. אמן! ברוך אתה אלוהי, אומר חולם, אשר קדשנו מצוותיו ורצה בנו בשבת קודם. בשבת קודם, רצון נכננו, עיקרון למעשה בראשית. הוא יום תחילה קודם, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קדשך, באהבה ורצון נכנתנו, ברוך אתה אלוהי, מקדש השבת. אמן! שבת שלום! רגע! ותהיה לכולם שבת שלום. נוגה, בוא לכל שולחן, תתנו קצת. כל שולחן, תתנו קצת.